הנה 23 יום בלי הפסד. פתחתי את הגרף, זה מתחיל ב4.5 כיום חדש ולא כהציף. ראיתי שהפער הוא קצת גדול, לא הבנתי. מסתבר השער הגבוה נמצא ב-2300, זה הנמוך נמצא ב-2341, אז הבנתי שצריך לעלות למעלה. תמיד בפתיחה אני מזהה, ואז נכנסתי במחיר של 2320, לא זוכר, תכף אני לא זוכר כל עסקה. אני בעצמי צריך לפתוח את הגרף של העסקה ולהסתכל באיזה מחיר נכנסתי, אבל לפחות 23 יום בלי הפסד, זה מצוין. בסוף אני אעשה עם 40 חוזים, 200 חוזים, 3,000 חוזים כל יום בלי הפסד. הפשוט האורך של הסרטון הזה הוא 3 דקות, לא ערכתי את זה כדי שאתם תראו. המינימום הוא 60 יום בדמו, כאילו כל חודש הוא 20 יום. שמדברים על חודש, ימי מסחר, לא על שבת, לא ראשון ולא שישי, אני לא שוכר. שמתי לב שזה השפיע עליי, כי פעם אחת שכרתי בספרדים ביום שישי בכסף אמיתי, הפסדתי $1,000. למחרת הפעם הפסדתי ביום שני, החלטתי שישי באף. גם דיברתי עם זוהר סיפר שזה משפיע לו בגלל שאנחנו יהודים. אז כאילו שכר בשישי באף, למרות שפעם אחת בכסף אמיתי ביום כיפור שכרתי ולקחתי ביזי יפה $200 ביום כיפור, אבל זה לא חשוב. אני נכנסתי, היה אז קפיד חיובי, פתאום השתנה לי מינוס. איך שאני נכנסתי לתזמונה הפלוס, השתנה לי מינוס, לפחדתי. כי 22 יום זה עובד ככה, אין עכשיו השתנה לפלוס וזה מינוס. אין הפלוס מינוס זה 2321.50 נכנסתי, היה פלוס. תמיד שאני נכנס יש פלוס, וזה מיד הופך שלי לנחשב, זה פלוס גדול 600, 2,000, שניהם מכרז עולה. הנה, לא נתפס הלימיט, לא, הנה עכשיו, סוף 23 יום ביציפות ככה, וזה הגרף שלה. אני לא כל כך מתייחס לזה, אני בעיקר מתייחס לזה במצב של הממוצע 34. כי אם נגיד שסבלים עולה והתודעה היא לעלות בגלל שיצא ממחיר הוגן למטה והוא צריך לחזור למעלה, וזה יושב על הממוצע 34, אני לא נכנס. אני קודם כל מחכה שיפרוץ את זה, יבדוק את זה מלמטה ואז אני נכנס. הנה באים עולים, הנה המתנדים האלה מראים כיוון מצליח, זה מציע, נפלה, אני מאושר. תודה רבה זוהר, תודה רבה גבר, בזכותכם 23 יום בלי הפסד. תודה רבה, אני אוהב אתכם.